אתה יכול לעשות הפוך. אתה יודע למה אני כאלוהים עושה לעצמי טוב לפעמים? כדי שאני אסבול מספיק בייסורים ואני אוכל לדעת. כן, שאני אוכל לנות מהרע. אני כל כך רוצה את הרע, עד כדי כך שאני אומר, אם אני אעשה רק רע, זה לא יהיה רע. לכן אני אעשה לעצמי טוב, כדי שכשיהיה לי רע, יהיה לי כל כך רע, ואז יהיה לי כל כך טוב. אבל זה לא משנה. שזה מה שאני כל הזמן אסביר לכם, לזה שאנשים אומרים, אלוהים ברא את הטוב, את הרע כדי שתכיר את הטוב. אני אומר לך, לא. אבל לא צריך לקרוא את הטוב כדי שתכיר את הרע. זה לא משנה. כי הרע זה דבר גדול, גדול, גדול. אבל זה לא משנה, כאילו, התחושות שלך, מה זה משנה? אם כאילו כואב או לא כואב, זה הכל בסדר, כאילו. אתה יכול להגיד שזה מצוין. אם תבין מה טוב בזה שממש רע לך, אז כשיהיה לך טוב, אתה תהיה מוטרד. עכשיו אני לא מבין איך זה טוב שממש טוב. זה כאילו... זה עובד ככה. אם היית קולט שאתה הראשון בשרשרת, וקולט שכל מה שקורה לך כצמצום, זה ביטוי של רצונך האישי. אז שהיה קורה לך דבר רע, היית אומר, למה שאני כאלוהים אעשה לעצמי, למה שאני אברא את עצמי ואעשה לעצמי רע? למה? מה יגרם בזה? כי אני אלוהים. כי ככה אני רוצה. ורק כשאני עושה דבר נגד ההיגיון, רק אז אני חווה את זה שאני אלוהים. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה להבין... ואם הטריק הזה לא יעבוד לך, ואם הוא לא יעבוד לך, שכאילו אם גם זה לא יתפוס, אז אתה תגיע לאחד. אתה? כאילו, מה אמרנו? אמרנו שיש שכל שאומר שיש ממש טוב ברע. כן. אבל יש גם את ההיפוך. שמה? שאומר, לא, אבל זה ממש רע שיש רע. וכשהם יגיעו לקצה שלהם, ואז בעצם אתה תיעלם לגמרי, אתה תגיע לאחד. כאילו, זאת אומרת, אתה עכשיו, נגיד בן אדם רע לו מזה שרע לו, ואז שהוא מתקרב, ואז שהוא מתבונן עוד ועוד ועוד ועוד, זה פתאום מתהפך לו לזה שטוב לו מזה שרע לו, אז בסוף, שנגמר הכוח של השכל שאומר שזה טוב בזה שרע לך, אז אתה מגיע לאחד בכלל, ואז אתה לא מבדיל בין טוב לרע. בפרספקטיבה מסוימת. לא, אני מסביר לך את התהליך. אוקיי, תהליך. אני עכשיו רוצה, אז עכשיו אני לא מבינה מה יש טוב. רק בשביל להסביר אותם. עכשיו אני לא מבינה, אז למה עשיתי טוב? אז זה כמו שאמרת, באמת, שכאילו הטוב בשביל הרע? מהצד שעשית, מהצד שהרע הוא טוב, שהוא התכלית. כן. אז הטוב קיים רק כדי שבסוף יוכל להיות חרה יותר גדול. מהצד הזה. מתי זה יקרה לך כל התרחישים המעניינים האלה? כן. אם תבין, אם יהיה לך יותר פרספקטיבות על המציאות, אז יבוא יום שכשיהיה לך רע, אתה תהנה מזה. כי, אז אני רוצה, אני הבנתי נכון, יהיה לי רע כי... חפש ארגון לאגו סוף הדרך. כן, זה כאילו, אתה מתחה, תראה מי אני, אני מסוגל להפעיל, זה פשוט, אני אחווה את מלוא... אני אתן לך דוגמה, זה כמו שבן אדם עשיר, זה כמו שבן אדם עשיר לוקח את הכסף ושורף אותו. הוא אומר, אני אקח ואשרוף את הכסף כי ככה אני רוצה. או שלדוגמה שהוא בונה את הבניין והורס אותו. אבל למה? כי אני רוצה, אני אקנה את הספרים ואטביע אותה. ככה אני רוצה. נכון. אני אקנה את החברה ואסגור אותה, אתה מבין? אבל למרות שזה פחות, זה יותר צמצום. זאת אומרת, אני אברא את העולם ואני אעשה בו את עצמי, שזה אני, ואני אעשה לעצמי רע, כי ככה אני מגלה שאני אלוהים, כי אני יכול לעשות לעצמי רע. אתה לא. אתה מבין, בן אדם רגיל, לא, אולי עשה לעצמו רע. אבל אני אלוהים, אני יכול לצמצם את עצמי לעשות עצמי רע. ולרעיונות החכמים האלה, מדי, אתה תגיע אם תנבור פנימה, תנבור, תצלול. עכשיו שתצלול, אתה תראה קרישים. אז תצלול... תעבור. כאילו, אם אתה רואה את הקרישים, אז פשוט תנסה לשחות עוד יותר מהר. אם אתה פתאום רואה, נגיד שאתה שוחק ככה, פתאום אתה רואה קרישים, לא, אל תתחמק. אז כאילו מה שאתה צריך לעשות זה לתפוס תנופה, ערך צריך פנימה. אבל אם אתה רוצה שההצליחה של הקרישים תהיה יותר מהירה, אז אתה קורא את הספר, את ההקדמות, את כל הדברים האלה, אז אתה יכול לתת מכה יותר חזקה ולרוץ על שם. עכשיו נעשה הפוך.